היי, אני שרון. Uh, אני מנהלת uh, מחלקת קשרי הלקוחות של קבוצת ח'-י', והיום אני הולכת לדבר על כיצד uh, בונים uh, שירות מבדל. Uh, אני הולכת ככה לספר קצת על העשייה שלי, uh, לחבר את זה לעולם הלימודי. אני בוגרת uh, uh מנהל עסקים בהתמחות באסטרטגיה וביזמות, ואני ממש הצלחתי uh, לשלב uh, מהעולם הלימודי לעולם הפרקטי, ואני הולכת לספר היום על זה. טוב אז ערב טוב ותודה לכולכם שבאתם uh, היום אני אדבר איתכם על כיצד בונים שירות מבדל uh, אני שרון וייס uh, מנהלת את מחלקת קשרי הלקוחות של קבוצת ח'-יוד תכף נדבר על זה כמה מילים על עצמי בת 42 נשואה לעומר שיושב פה אימא של עמית ודניאל מהוד השרון הקריירה שלי בתחום השירות בעצם התחילה באורנג' הידועה כיום כפרטנר, שמה בעצם גדלתי הייתי בתחום, כמובן התחלתי כנציגה ואחרי זה בתחום פניות הציבור ואחרי זה ניהלתי את תחום שימור וככה גדלתי שמונה שנים ואז נפרדנו עברתי לחברה בינלאומית, חברת ביפורקס מתעסקת בסחר בשוק ההון בפלטפורמה בעצם של האינטרנט, לקוחות אך ורק מחו"ל, עובדים שהם דוברי שפות, כל ההתנהלות הייתה אך ורק באנגלית, הקמתי שם את מחלקת השירות, מאוד אהבתי את זה. ולאחר מכן, ככה כמובן במסלול שלי להתפתח, הגעתי לנספרסו, ובשלוש שנים האחרונות בעצם ניהלתי את שירות הלקוחות של נספרסו. נספרסו... מבחינתי הייתה באמת פריצה מטאורית, גם מבחינת חברה שוויצרית, שיודעת להתנהל בצורה באמת פנומנלית. שירות הלקוחות שלה נחשב היום לאחד הטובים בארץ, לקוחות ישראלים, אבל כל המהות של החברה הזאת היא בעצם שוויצרית. והיום אני יכולה לדבר איתכם בעצם על החברה שהיום אני מנהלת את שירות הלקוחות שלה, קבוצת ח'-י', אפרופו חברות משפחתיות, גם זו חברה משפחתית, ח'-י' זה חיים ויוסי. גרסיס <laughs> ארודי, 32 שנה, הקבוצה קיימת. אתם רואים את המותגים בעצם שאנחנו נותנים להם שירות? לכמה מכם יש איזשהו מוצר בבית מהמותגים שאנחנו רואים פה? תרימו את היד. טלוויזיית LG לכמה יש? אוקיי. זה המותג המוביל שלנו, טלוויזיית של LG. החגים הגדולים שלנו זה ה-Black Friday, ועכשיו המונדיאל. כל אזרח שני אני חושבת החליף טלוויזיה לקראת המונדיאל הזה, שעכשיו קורה. זה באמת המותג המוביל, אנחנו שברנו שיאים במכירות של הטלוויזיות, עברנו את המובילה שזה סמסונג, בבלק פריידי האחרון. אבל חוץ מזה, יש פה מותגים ידועים, מקררים של הייסנס, יש פה מטבחים של גורניה, גורניה זה מותג פרימיום. אסקו, uh, יש פה המון המון מותגים ששייכים בכלל, מבלי שידעת אם יש לכם אותם בבית, הם פשוט יושבים בתוך המחשבים שלכם בשקט בשקט, uh, אבל יש פה המון רכיבים, החברה בעצם התחילה כחברה שמייבאת רכיבים, וככה צמחה והתפתחה, וממש בחודש האחרון רכשנו שני מותגים חדשים, שזה TCL, מזגני TCL, והניידים של נוקיה, שעושה אגב קאמבק רציני מאוד. אז uh, הרבה מאוד מותגים. הרבה מאוד עבודה. אופס, הנה, מה עשיתי? אוקיי. אז אני רוצה לדבר בעצם על, ה... על מה שאני התמחיתי בו, על... על הקריירה בעצם שבניתי, שזה בעצם השירות. מה הנחות היסוד שלי? שירות, כמו שאתם יודעים בישראל, לא נחשב לאחד הטובים, אבל מאחר ואני רואה את השירות כמקום שאפשר לפתח אותו, ואפילו לגרום לו להיות הגורם שמבדל אותי והופך את ה... חברה שלי להיות מובילה, זה יש חמש יסודות שצריכים לקרות בשביל לתת שירות מעולה. קודם כל, מענה מהיר, נתחיל מזה. כולנו פה צרכנים, כולנו פה לקוחות, אנחנו לא אוהבים להמתין הרבה זמן לשירות טלפוני, אנחנו רוצים לקבל מענה כמה שיותר מהיר. בלי זה כל השאר באמת כבר מאבד מהאפקטיביות שלו. קודם כל לענות מהר. מקצוענות, מדבר איתי נציג שירות. צריך לדעת על מה הוא מדבר, צריך לדבר כמו שצריך, צריך להבין מה נושאים, קבוצת חטיודים היא קבוצה שמכילה כמה וכמה חברות ומותגים ראיתם לא חסרים וצריך להבין על מה מדברים עם הלקוח, אי אפשר לדבר איתו על טלוויזיה מבלי להבין מה זה פיקוד, מה זה שלט, מה זה פיקסלים, כל מיני מושגים שאנחנו בעצם חייבים לשמור עליהם ולדעת לדבר אותם. לקיחת אחריות זה נכון, לא משנה איזה, איזה תוכן אני אתן שירות, אני צריכה לקחת אחריות. אם לקוח בא ומתלונן, צריך להגיד לו תודה רבה, להגיד לו, אז זאת הזדמנות בשבילי לתקן את החוויה שלך, אז לקיחת אחריות היא חלק בלתי נפרד. מינימום מאמץ לקוח, מה זה מינימום מאמץ לקוח? זה בעצם אומר שאני צריכה לדאוג לא לטרטר את הלקוח, לא לשלוח אותו להתקשר אליי עוד פעם, לא לשלוח אותו לאיזה סניף, לא להגיד לו, תחפש אותנו. אני רוצה לגרום לזה ש... פעם אחת הוא פנה אליי, ובפעם הזאת הוא גם קיבל ממני פתרון מלא. וכמובן, אפקט הוואו. בטח מי שמכיר פה את עולם השירות, שמע על זה לא פעם ולא פעמיים, זה נשמע כזה מתודולוגיה, אבל זה משהו מאוד מאוד מיוחד. אני ארחיב על זה בהמשך. אז אני כבר שבעה חודשים בקבוצת חטא יוד. אמנם נורא נהניתי בנספרסו, אבל נספרסו היא גם סוג של כלוב זהב, ורציתי כבר לראות איפה האתגר הבא שלי, איפה אני יכולה לעשות שינוי. לגרום למצב A לעבור, להיות מצב B, לעשות את זה הכי טוב שאני יכולה, עם הידע והניסיון שיש לי. וקבוצת חיטיות בדיוק חיפשו מנהלת שתעשה את זה. רק כשהגעתי למחלקה, היא נראתה ככה, לא סתם יש לזה צורה קצת כמו של עכביש. זה בעצם מצב מאוד מוזר, מבנה ארגוני מאוד מוזר, שנראה שהכל בעצם במרכז אני והכל מסביבי. יש פה המון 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 המון, המון תחומים, בי-טו-בי, אחרי משמרת, עולם הפרימיום, כמו שהראית לכם, גורניה, טלמרקטינג בפנים, פניות הציבור בפנים, הכל מעורבב והכל תחת ניהול ישיר שלי. זה מבנה ארגוני נורא לא הגיוני, הוא שטוח מדי, הוא, הוא... אי אפשר לעשות איתו שום דבר. ככה קיבלתי בעצם את המחלקה, והיה לי ברור שזה לא יכול להישאר ככה. קבוצת חטי אה, באחת הישיבות אה, הנהלה הראשונות, אה, קיבלו אותי באמת בחום ואהבה, ואמרו לי, את הולכת לעשות לנו את השינוי. היא הבינה שאם היא רוצה להוביל את השוק, כמו שאתם יודעים, השוק של מוצרי אלקטרוניקה זה אוקיינוס אדום. אתם היום הולכים למחסני חשמל או לכל חנות אלקטרוניקה אחרת ורוצים נגיד מסך טלוויזיה, יש לכם אין ספור מותגים. לא רק, לא רק LG, יש את אייסנס ויש את סמסונג ויש את סוני. ו... פנוסוניק ולא חסר, המון המון מותגים. ובעצם קבוצת חטיוד הבינה שבאמת צריכים לעשות כבר את הצעד הבא ולבדל את הקבוצה, וכשאני הולכת היום לחנות, אני אחפש את LG, אני אחפש את מסך LG ואני אבחר אותו, כי אני יודעת מי האבא והאימא שעומדים מאחורי החברה, ואם קורה משהו, קבוצת חטיוד תדאג לי, יקבלו את השירות הכי טוב ש... שלקוח יכול לקבל. אז זה המקום שבעצם החליטו לתת את הפוש, להשקיע משאבים. ולבדל את החברה על ידי שירות הלקוחות. אז קיבלתי את ההודעה הזאת, שזה השינוי האסטרטגי שמצפים שאני אעשה, וצירפתי לזה את חמש הנחות היסוד שדיברתי עליהן קודם, אז היה לי ברור שאחד הדברים שאני צריכה קודם כל לעשות זה להזיז כיסאות. אני מדברת איתכם על, יש לי שם עובדים עם ותקים של עשר ושתים עשרה שנה, פתאום אני באה ולהזיז אותם מאזור הנוחות שלהם, זה לא פשוט. אבל ברור לי שזו המשימה וצריך לעשות אותה. אז ממש ישבתי, הכרתי את המחלקה, ישבתי עם נציגים, שמעתי שיחות, ישבתי עם כל בעלי התפקידים שתיארתי קודם, ככה בשביל לנתח את המצב, לפני שאני בכלל נכנסת לפעולה. קודם כל הבנתי שהמוקד, בעצם מוקד טלפוני, היום הוא כבר מחלקה, נותן שירות לארבעה תחומים. קודם כל הטלוויזיות, אמרתי לכם זה המותג המוביל. מוצרים לבנים, מדיחים, מייבשי כביסה, מקררים של המותגים בעצם שאנחנו נותנים להם שירות. עולם הסלולר, בסט מובייל, רשת שנמצאת, אתם יכולים לראות אותה בכל קניון, שבעצם אפשר לרכוש ולתקן שם מכשירי סלולר. ורכיבים, כמו שהראיתי לכם קודם, היבוא המקורי של החברה. שמתי לב שכל הנציגים... בין אם פונים על טלוויזיה על התקנה או על תקלה או על מייבש כביסה או על מקרר, כולם נותנים מענה להכל. אבל זה נראה מוזר, איפה ההתמחות? כלומר, אם מדברים איתי על תנור, אני צריכה להבין מה זה תנור וממה הוא מורכב, ולפני שאני שולחת טכנאי, אני צריכה לדעת מה אני צריכה לשלוח, איזה חלקי חילוף אני צריכה לשלוח את הטכנאי, אבל אין התמחות, הם פשוט נותנים מענה להכל מהכל, כולל הכל. ובעלי התפקידים, כוונה היא חבר'ה מאוד ותיקים שהתחילו כנציגי שירות ועברו לכל מיני תפקידים מקצועיים לצורך העניין אחראית על האינטרנט, אחראי על הסוכנים, הם, הם, הם מטפלים אבל הם בכלל לא לוקחים שיחות נכנסות. כלומר אם יש לי עומס של שיחות נכנסות במוקד, אין לי מספיק אנשים שיענו. אז איך זה נראה? זה ממש יצר לי צוואר בקבוק וזה באמת אחד הדברים שהייתי חייבת כבר לשנות. אז ככה, אחרי שהעסקתי מסקנות, אמרתי, אוקיי, בואו נעשה כמה צעדים. קודם כל, אני חייבת שיהיה אצלי מענה מהיר. לא ייתכן שלקוח יחכה עשר דקות עד שיענו לו, לא הגיוני. אז יצאתי עם חוק חמש על חמש, חמש דקות המתנה עם חמישה ממתינים, כולם מתחברים לשיחות, כולל מנהלות הצוותים שלי, כולל אחרי משמרת, כולם נרתמים ביחד כדי לענות ללקוחות, זה הדבר הכי חשוב. מקצוענות. שמתי לב שיש שני נושאים עיקריים שאני יכולה לבדל אותם, שזה הטלוויזיות והתחום הלבנים. בעצם ממש החלטתי ליצור שני עולמות שונים לפי ההתמחות. בנושא של לקיחת אחריות, כל המיומנות הבסיסית שיש לשירות לא הייתה שמה. מהקשבה ללקוח ועד לליווי של תהליך הטיפול בו ועד ללקיחת אחריות להבטיח לחזור אליו וגם לקיים את זה זה דברים שלי נראים נורא נורא ברורים אבל זה לא היה ברור בכלל והכי חשוב כמובן לסיים את הטיפול לשביעות רצון הלקוח ושאמרתי מינימום מאמץ לקוח אז דיברתי על, על אופציות על אפשרויות שאפשר לתת ללקוח לא לבוא ולהגיד לו, זאת הבעיה שלך, זה הפתרון. להגיד לו, אתה יכול לבחור או את זה, או את זה. פתרון בשיחה אחת, כמו שאמרתי, אם יש דבר שאני אישית לא אוהבת, ואני גם לא רוצה שהלקוחות שלי יעברו, זה לטרטר אותם. בואו ננסה לפתור להם את הבעיה בפעם אחת, וזה לא פשוט. אני לא עובדת לבד, אני עובדת עם, עם מחלקת מתקינים, שהיא חיצונית. היא חלק מהחברה, אבל היא לא יושבת איתי. אני עובדת עם מעבדה שהיא חיצונית. אני תלויה בהמון המון גורמים כדי לעשות את כל שרשרת הערך למושלמת מהרגע שהוא התקשר אליי ועד שטכנאי או מתקין הגיע אליו הביתה וסיים את העבודה. אז בז'רגון המקצועי זה נקרא FCR, First Contact Resolution ויש על זה עוד הרבה עבודה אבל אני מאמינה שאנחנו נגיע גם לזה יום אחד. כל הדיגיטל לא היה, לא היה צ'אט, לא הפייסבוק היה ככה בחיתולים גם את זה אה, החלטתי להעצים, כל השירות עצמי, שלקוח לא יצטרך בכלל להתקשר אליי, שיעזר באתר, שיכניס נתונים לאתר ויקבל מידע. כל הדברים האלה, הכל בשביל שלקוח יהיה נוח. אז מה זה אפקט הוואו? זה נשמע כזה, מה, מה זה הדבר הזה בדיוק? אז אני חשבתי על זה בעצמי, זה באמת הכי מתאים בתיאור כמו לטיבול סודי. אי אפשר לגלות את המתכון, אפשר להבין בדיוק מה זה, אבל מרגישים כשזה קורה. זה צריך להיות לא צפוי, זה לא ה-obvious, זה חייב להיות סוג של לא ציפיתי לזה ועשו לי הפתעה מאוד נעימה. זה, תחשבו על עצמכם בכל מיני חוויות שירות שאתם עברתם כלקוחות, איפה הרגשתם את האקסטרה הזה שעשו בשבילכם, אקסטרה מייל, ואמרתם, וואי, איזה חברה מדהימה, באמת, הם עשו משהו שלא ציפיתי שהם יעשו. שלחו לי פתאום מתנה בדואר בלי שאמרו לי על זה שום דבר, הרי בדרך כלל אם אני אגיד, אוקיי, אני אתן לך פיצוי ואז אני אשלח, זה בכלל לא מרגש אף אחד. אבל אם אני לא אגיד שום דבר, ופתאום הלקוח יקבל ממני איזו מתנה בדואר, סתם כי ככה רציתי לתת לו בלי שום סיבה, זה עושה את האפקט. זה גם יכול להיות בדברים הקטנים, זה יכול להיות לקוח שבכלל לא חשב שאני אתקשר אליו יומיים אחרי ההתקנה, סתם לשאול אם הכל בסדר ואם הוא רואה טוב עכשיו את משחק הכדורגל. כל מיני דברים כאלה קטנים, אבל הם מצריכים המון תבונה והמון מחשבה. הם לא מובנים מאליהם. אבל זה מה שעושה אגב את ההבדל בין שירות טוב לשירות מעולה. אז זהו, עשיתי את הבחינה, בדקתי, ישבתי, למדתי, ועכשיו הגיע הזמן לעבוד. שוב, אני באה מבחוץ, חבר'ה סופר ותיקים, לבוא ולהתחיל להזיז כיסאות, זה לא פשוט. ואחד הדברים שעשיתי לפני שהתחלתי את התהליך, זה בעצם לרתום אותם לכל התהליך הזה. בועז אוהב בשינוי אסטרטגי להיעזר בערך בחצי ספארי כי הוא מתאר כל מיני עקרונות שמבוססים על חיות כאלה ואחרות אז גם פה אני אשתמש בזה. קודם כל הבנתי, כמו שמי שנמצא פה בקורס מכיר את עיקרון התנין, אני רוצה למנוע התנפלות עליי מקבוצת אינטרסים, מי זאת שבאה ותגיד לנו עכשיו שהדברים הולכים להשתנות. קצת אינטרסים לצורך העניין זה כל בעלי התפקידים שנמצאים שם כבר שנים ופתאום אני אומרת להם מעכשיו אתם גם לוקחים שיחות. אני חייבת, חייבת, לא רק להיות מנהלת, אני צריכה להיות גם מנהיגה. אני צריכה לסחוף אותם אחריי, אני צריכה שהם יאמינו בי, שהם יאמינו בדרך שלי. בלי זה זה פשוט לא קורה, אי אפשר לעשות שינוי. כמובן שכמו הלוויתן שיכול לאבד פתאום כיוון בים ולהגיע לחוף ולמות שמה, אני כמובן לא יכולה להרשות לעצמי לעשות את זה, ואסור לי גם להתמהמה יותר מדי עם התהליך, אחרת אני פשוט אתקע איתו. וזה ממש ממש שמתי לב. כל הזמן אני צריכה להיות בתזוזה. להראות שדברים קורים. ועיקרון הדינגו, שזה באמת הוכיח את עצמו, לרתום את האנשים אליי, לרתום את הצוות, לקחתי את כל בעלי התפקידים לישיבה, ופשוט עשינו סיור מוחות איך המקום הולך להיראות אחרת. כך שבעצם קיבלו את התחושה הזאת שהם חלק מהקואליציה, אני לא נגדם, הם יחד איתי בונים את זה. בהתחלה אני קודם כל, כמובן ישבתי עם הנהלה הבכירה והראיתי להם את התוכנית שלי, קודם כל לרתום אותם, בגלליהם אין לי שום גו על תהליך כזה, אני לא יכולה להתקדם איתו. אז ישבתי עם הנהלה, הצגתי להם את זה בצורה יפה. קיבלתי את ה-go, ואז עברתי בעצם לצוות אצלי. לכל הדרגים אצלי במוקד, מהמנהלת, למנהל משמרת, לאחרי פניות ציבור, לאחרי סוכנים, לאחרי אינטרנט, ל-b2b, כולם ישבנו ביחד, וממש בנינו ביחד איך הולך לראות המבנה הארגוני הבא. הם היו חלק בלתי נפרד מזה, וזה עשה את ההבדל, כי אם הייתי באה ומנחיתה עליהם, חבר'ה, מהיום זה מה שהולך לקרות, הם לא היו איתי היום. וזה אנשים עם המון ידע, זה אנשים שאני מאוד מעריכה, יש להם המון ידע, יש להם המון ניסיון, אני מאוד מאוד, באמת, אחד אחד מהם מעריכה, והם גם קיבלו את התחושה הזאת. כמובן, הדרכות ייעודיות, אמרתי לכם, פיצלתי את הלבנים מהטבעי, הדרכות ייעודיות לתחום הלבנים, הבאתי מומחה טכני שממש פירק לי מכונות כביסה, פירק מייבשים וממש לימד ילדות בנות 22-3 איך נראה טוף ואיך נראה מעבב ואיך נראה... וזה באמת ריתק אותם, זה היה ממש כיף. כמובן בתחום הטלוויזיות הבאתי את מנהלת המותג של LG, הסבירה על המסכים החדשים שעומדים להיכנס, כל העולם של 4K שאתם בטח שומעים הרבה עכשיו. בכלל תחום הטלוויזיות עבר שדרוג, היום רואים תמונה בצורה פנומנלית. אז המון הדרכות, גאוות יחידה, יש לי מנהלת צוות לטיווי, יש לי מנהלת צוות ללבנים, כל אחת לוקחת את זה למקום שלה. ההפרדה הזאתי פשוט הוכיחה את עצמה כדבר מאוד מאוד נכון. ואני תמיד עם דלת פתוחה, כל מי שהתנגד, אני גם הזזתי מקומות פיזית. אנשים שהיו רגילים לשבת ליד חברים שלהם, פתאום הכל השתנה. באו אליי, התלוננו, זה לא מתאים לי, אני רוצה חלון, אני רוצה שולחן, אני רוצה מחשב חדש, אני... הכל יכלו לבוא ולדבר איתי. החלתי את כל ההתנגדויות ואת כל הכעסים, באמת, בכוחות מיוחדים, אבל עשיתי את זה, והיה להם פשוט נוח לדבר. לא רציתי שיהיו הסתודדויות, שיהיו ככה מאחורי הקלעים אנשים ממורמרים, וזה גם עזר. אז ככה נראה המבנה הארגוני החדש, אחרי שהזזתי כיסאות, הוא הרבה יותר מסודר. אני יכולה להציל סמכויות, לא הכל הוא עליי, אני, אני יכולה לנהל סוף סוף. בניתי גם סמכות מקצועית בכל תחום, סמכות מקצועית שנותנת את הידע המקצועי. יש לי כל מיני אתגרים כמו המון ידע מקצועי, אבל אין לי עדיין מנהלת מידע שהיא בנויה אצלי, כלומר הכל אני צריכה לבנות כרגע פרוביזורית, אז יש לי את מי שיעזור לי לעשות את זה. יש תחומים שעדיין נשארו תחת הניהול הישיר שלי, אבל גם זה עם הזמן התפזר למנהלות צוותים, כלומר שבאמת נוכל להמשיך ולגדול בתחומים שלנו. עכשיו, אחד המודלים שאני באמת חייבתי בקורסים שלמדנו זה מודל הקפיץ, זה בעצם האג'יליטי, היכולת שלי להיות גמישה בהתאם למה שקורה בחוץ, בהתאם למציאות. חברה שלא יודעת להתאים את עצמה למה שקורה בחוץ, לא מצליחה לשרוד, פשוט לא מצליחה לשרוד, ראו כל מיני חברות שהיו פעם גדולות והן אינן היום. והנה נוקיה שהיא אחת מהן עושה היום קאמבק. אז בעצם השינוי של מבנה ארגוני מבוסס על מודל הקפיץ שדיברתי עליו. אני מתאימה את המבנה לתהליכים ולתרבות הארגונית. מה זה אומר? יצרתי מומחיות, אבל לא, לא יצרתי מצב שזהו. שזה, אם אתה בתחום הלבנים, אתה לא יודע הטלוויזיה. אם אתה בתחום הטלוויזיה, אתה לא יודע לבנים. עדיין יצרתי גמישות בתוך המומחיות. אני יכולה להיות גמישה בהתאם למציאות, נגיד עכשיו אנחנו במונדיאל. אין אחד שלא עונה לי על השיחות של התקנות ותקלות של טלוויזיה, למזלי הרב יותר התקנות מתקלות, אבל אין אחד שלא נרתם לזה ולוקח את השיחה ויודע גם על מה לדבר. אבל מחר נגמר המבצע ומתחיל אה, פתאום יותר מכירות של תחום הלבנים, אז כולם ידעו לענות הלבנים, כלומר, הידע הבסיסי קיים לכולם. עליו יש את ההתמחות. אה, אני יכולה לתגבר, אני יכולה לגבות, אני יכולה להתאים את עצמי למציאות. ושוב, אני לוקחת בחשבון, ובאמת, אחד הדברים שהכי לקר, לקחתי מה, מההתמחות של אסטרטגיה ויזמות, זה שמה שהיום נכון, לא אומר שמחר הוא יהיה נכון. ולכן הגמישות הזאתי, הכל יכול להשתנות, ואני מוכנה לכך, אני בנויה לזה, שמחר אנחנו מתחילים עם מזגני TCL, ויכול להיות שזה ישנה לי את כל מערך השירות, אני אתאים את עצמי למציאות הזאת. זה הסוד. אז כמו שאמרתי, ככה לסיום, קבוצת חטיות קיימת כבר 32 שנה, התחילה אצל חיים ויוסי בבגז של האוטו, היו מוכרים רכיבים, מאז גדלו מאוד, היא מתנהגת ומצליחה, בגלל שהיא ארגון ש... שמתנהל כמו ארגון שחי לנצח, מה זה אומר? זה אומר שהיא קודם כל מעריכה אנשים, הבעלים מכיר כמעט כל אחד בשמו, אנחנו קרוב ל-400 עובדים היום, החברה מתנהלת כמו קהילה, אחד למען השני, יש המון עזרה לזולת, המון עזרה לכל מיני אגודות ומקומות של נזקקים, מאוד מכוונים לזה, גם אנחנו בעצמנו קהילה, בינינו לבין עצמנו. למרות שאנחנו חברות, כל אחד מתנהל בפני עצמה, אנחנו כולם מכירים את כולם. היא מאפשרת לעובדים להתפתח, המון עובדים גדלו מאחרי צבא, והיום הם כבר עשרים שנה ויותר. מנהלי מותג, סמנכלים וכדומה והיא מתאימה את עצמה לסביבה המשתנה זה בדיוק מה שקורה ולדעתי זאת הנוסחה להצליח כארגון חי ובועט תודה רבה